הם ממשיכים לענות אותי עם התוצרת הישראלית הכושלת והנחותה, זבל התת רמה, ואני מחבר את האופניים למתן של בטריה, שתתמלא להם החשמל, אז אני בודק שהאור פה אדום, יש לי קצת בעיה במגעים, אז לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד עם האופניים. אז כשאני עושה את הפעולה הזאת, לראות שבאמת יש אור אדום במתן, שהבטריה באמת מתמלאת וזה לא סתם מחובר, אז הם עושים לי זרם חשמלי נחות גס וזול של ברזל ירושלים. בתגובה לזה, שבדקתי עם האור אדום או ירוק במתן של הבטריות של הטלפון, וככה החזירים האלה עושים עליי ניסויים בכפייה במוח 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ואני אמשיך ואתעד ככל שאפשר, כמה שיותר, ימח שמם ושם זכרם. והשעה 8:02 הם עושים לי גם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, שאני בקושי מצליח לשמוע את הסביבה, ותקירות כואבות בעברי הגוף, בשני הבועלים של הרגליים, בשתי הברכיים, בגב בצד ימין למעלה, יש לי מגנט במשקל של 5 קילוגרם, וגם פה גירוי ודקירות כל פעם שאני מוריד את המגנט שמודבק. נמח שמם ושם זכרם, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי.